טוב, בואו ננסה להבין האם יש לנו, לכל אחד מאיתנו, קשר לחטא המרגלים, שנמצא בפרשת השבוע, פרשת שלח לך. המרגלים היו בדרגה רוחנית מאוד גבוהה, התורה מעידה עליהם, כולם אנשים ראשי בני ישראל המה. עוד הרמב"ן אפילו כותב שהם היו מסודרים שם בסדר דירוג שלהם, מהגדול לקטן, ויהושע בן נון היה רביעי אני חושב, לא הכי גדול, עד הרבה, היו שם אנשים גדולים מאוד. אם כן, מה גרם לאנשים כאלה גדולים להוציא דיבה על ארץ ישראל? איך זה יכול להיות הדבר הזה? המרגלים ידעו שבארץ ישראל צריך להתמודד עם ניסיונות ברמה רוחנית נמוכה, מגיעים לארץ, צריך להתחיל לעבוד, פחות להתעסק עם רוחניות. וכאשר מתעסקים פחות עם רוחניות, זה ניסיון שמוריד את האדם למקום שהוא יכול להגיע למקום הכי שפל. הם חששו שהם ייכנסו לניסיונות שהם ניסיונות קשים וירדו לרמות נמוכות, ככה חששו המרגלים. אבל מי שמצליח לעמוד בניסיון, ועל זה הם לא הסתכלו, הוא מתרומם למקום גבוה מאוד שעושה לקדוש ברוך הוא נחת רוח גדולה מאוד בשמיים. הצלחת להתגבר על ניסיון? מצוין. ודווקא הניסיונות הנמוכים גורמים לאדם להגיע לשלמות. כמו שכותב רבי נתן, עיקר השעשועים של השם יתברך כשמתחבר ומתקשר העולם התחתון עם עולם העשייה המגושם. כשאתה עומד בניסיון נמוך כזה, מה אתה עושה בעצם? אתה מחבר בין העולם העליון לעולם התחתון, ואז אתה גורם לעלות את הכבוד של הקדוש ברוך הוא בכל העולמות כולם. בבחינת ואבית התהילה מגושי אפר, התענוג של הקדוש ברוך הוא שאנחנו קרוצי חומר גושי אפר, בעלי תאוות ורצונות נמוכים, נעלה את הרצון שלנו לרצון של הקדוש ברוך הוא. וכשאתה מתגבר על ניסיון, זה כאילו אתה מקריב קורבן, לא פחות מהקרבת קורבן להשם יתברך. בארץ ישראל יש את בית המקדש, הוא כולל בתוכו עליונים ותחתונים, ומשם כל התפילות עולות. מה זה בית המקדש? זה מקום שהוא מחבר בין השמיים למעלה לבין הארץ למטה. בית המקדש, איך הוא נקרא? הוא נקרא שער השמיים. אין זה כי אם בית אלוהים, וזהו שער השמיים. כותב רבי נתן ששם השער שעל ידו מתקשרים תחתונים בעליונים, ארץ בשמיים. צדיקי הדור הגיעו לדרגה רוחנית גבוהה, והתפקיד שלהם זה להניג את הציבור ולרדת אל העם, כדי להעלות אותם ממדרגה למדרגה רוחנית יותר גבוהה. הם משולים לצינור שהוא מקשר בין העולמות העליונים לעולמות התחתונים. צדיקי הדור מלמדים ומחזקים את העם להאמין באמונה פשוטה, שעל ידי האמונה הזאת מרוממים כל אדם, כדי שהוא יעלה בדרגות האמונה עד לדרגה הכי גבוהה, שהיא דווקא, מה הדרגה הכי גבוהה? האמונה הפשוטה, האמונה הפשוטה בקדוש ברוך הוא, וזה עומד לעמוד, וזה עוזר לאדם לעמוד בשעת הניסיונות. להעמיק בחוכמת התורה זה מצוין, אבל בזמן ניסיון צריך לזכור, תכלית הידיעה מה היא? מה היא רבי משה? מה תכלית הידיעה? שלא נדע. זה תכלית הידיעה. הידע לא עומד במבחן המציאות בזמן ניסיון. הידע שלך לא יעזור לך, כשאתה בניסיון, זהו. דווקא האמונה הפשוטה היא מה שמנצחת בזמן ניסיון, לא ידע, אמונה. ולכן סוד העמידה בניסיונות, לדעת שאתה לא יודע כלום. לא מבין כלום, לא יודע כלום, רק מאמין בהשם יתברך. חשוב כמובן וטוב ללמוד את טעמי המצוות, אבל מה עושים אם השכל לא מבין? האם אפשר לקיים רק חלקים מהתורה, מה שאני מבין, מה שאני לא מבין, אני לא אקיים? אין דבר כזה. אמרנו בהר סיני, נעשה ונשמע. מקיימים מצוות גם שהשכל לא מבין. אמרנו נעשה לפני נשמע. אי אפשר, כותב רבי נתן, להבין טעמי המצוות בשום שכל. איך אפשר להבין אותם? כי אם באמונה בלבד. רק על ידי כוח האמונה. האמונה זה הקניין הכי חשוב שצריך לקנות, שמוכיח את הקשר לתורה. למה? כותב רבי נתן, האמונה שהיא כלל התורה בבחינת כל מצוותיך אמונה. כך כתוב, כל מצוותיך אמונה. אם תרצה לבחון את עצמך כמה אמונה יש לך, אז תבדוק. אם קשה לך לעשות את רצון השם בלי שום שכל וחוכמה, כי אם על ידי אמונה בלבד. ככה אתה תבדוק את עצמך, כמה אמונה יש לך. האם אתה מתחיל לחקור, רגע, למה עושים את זה, כמה עושים את זה, מי אמר, איפה כתוב. צדיקי הדור מדריכים ומאירים בלב את האמונה, עד שאדם מגיע לתכלית האמונה, שזה תכלית הידיעה, והיא שלא נדע, שאנחנו פשוט לא יודעים כלום. צדיקי הדור לא יודעים? לא, הם בוודאי שהם יודעים, הם מביאים אותנו לרמה של האמונה, לרמה של האמונה הפשוטה, שתכלית הידיעה היא שלא נדע ופשוט נאמין. אומר רבי נתן, תכלית שלמות האמונה, כי האמונה היא במה שאין מבינים. ככה כותב רבי נתן. בדורות הקודמים האמינו, הסבתות שלנו, האמינו באמונה פשוטה. בשום דבר, לא היו מסובכים, לא ידעו לקרוא, לא ידעו לכתוב, לא ידעו תורה. האמונה שלהם הייתה ברא וזכה ונקייה. רבי חן עליה, קדוש ברוך הוא תעזור לי, רבי שמעון. איזה אמונה, כלום. אמונה, פשוט. היום כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, לכולנו יש שאלות, עד שלהאמין באמונה פשוטה ותמימה, זה כבר נשמע יותר מדי פשוט. זה נשמע יותר מדי פשוט, אבל זה לא ככה. אבל האמת היא שמי שחייב להבין כל דבר, הוא לפעמים קצת מתקשה לעשות את רצון השם.
ודווקא מי שמתחזק באמונה הפשוטה, הוא מגיע לדרגת האמונה הכי גבוהה שיש, שהיא תעמוד לו בשעת הניסיון. דרגת ידיעה. אמונה. אמונה זה למעלה מדרגה של ידיעה. מה ההבדל בין ידיעה לאמונה? ידיעה, אתה יכול להגיד, רק אם אני יודע, רק אם אני מבין, רק אם אני מבין, איך כתוב? אנחנו קוראים בתפילת 18, אנחנו קוראים בעלינו שבר, וידעת היום, ואז מה יקרה בסוף? והשבות האל לבביך. מה נמצא בלב? השכל? לא, האמונה נמצאת בלב. אם יש לך ידיעה חזקה, אתה יכול לעלות למדרגה של אמונה. האמונה היא מלמעלה מהידיעה. האמונה מתחילה איפה שנגמר השכל. שם מתחילה האמונה. יש מנהיגי ציבור, חכמים ונבונים, שקשה להם לרדת מהמדרגה הרוחנית שלהם, ולהבין איך יכול להיות שהוא נכשל בשמירת שבת? איך יכול להיות שהוא נכשל בהנחת תפילין? איך יכול להיות שהוא לא מתפלל בציבור? לא מובן לו. הוא נמצא בדרגה כל כך למעלה שהוא לא יורד למטה ונכנס לרגליים של פשוטי עם. הם שוכחים שהקדוש ברוך הוא ידע מראש שהאדם יחטא. ולכן מה הוא ענה למלאכים? מה הוא אמר להם? אמר להם, וכי לחינם נקראתי חנון ורחום? חטאת, הקדוש ברוך הוא חנון ורחום, הוא מחכה שאתה תשוב אליו, אוהב אותך, תחזור אליו בתשובה, אני יודע, אני יודע מראש שיהיה בעיות. המרגלים, הם היו בדרגה של שכל, בדרגה של דעת כל כך גבוהה, ולכן כשבן אדם הוא נמצא בדרגה של שכל ומתעסק עם השכל יותר מדי גבוה, הם הזניחו את האמונה ודיברו שרה על ארץ ישראל. מה הם לא הבינו? הם לא הבינו שהם צריכים לבטל את הדעה שלהם. למה? כי היא לא חשובה בכלל. לא נעים לשמוע את זה, אבל זה האמת. הייתם צריכים לבטל את הדעה שלכם מפני רצון השם יתברך. המרגלים היו צריכים להאמין להבטחה האלוקית ולמשה רבנו שקדושת ארץ ישראל גבוהה מאוד. ולכן על ידי הכניסה לארץ ישראל אפשר לזכות לדרגת האמונה. אתם חושבים שניפול לדרגה רוחנית נמוכה? עד הרבה. ארץ ישראל, המעלה שלה למעלה מכל הארצות, היא שתביא אותנו לאמונה. איך כותב רבי נתן? על ידה די כעולין על כל המדרגות כולן. ככה כותב רבי נתן, למרגלים היה קשה לבטל את הדעת שלהם ולהאמין באמונה תמימה שנראית לכאורה דרגה נמוכה. היה קשה להם לבטל את הדעה, את השכל שלהם, ולהאמין באמונה פשוטה. מה זה להאמין באמונה פשוטה? לא מסתדר להם. מה התוצאה הייתה? נכנסו לכפירות ומעשו בארץ ישראל, וגרמו בכייה לדורות. בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, הכל, מתי? בעקבות חטא המרגלים והבכי שבא לאחר מכן בתשעה באב. למה? כי הפעלתם יותר מדי את השכל, וזנחתם את האמונה. ראיתי, שכלי אומר לי, יש נפילים, הפירות גדולים, מבהיל, יש פה הלוויות, מה זה, כמה הלוויות יש פה בארץ ישראל? מי שמצליח לקשר כל מה שהוא רואה לקדוש ברוך הוא, אז הוא מגיע לדרגת אמונה הכי גבוהה, שזה תכלית האמונה. זה תכלית האמונה, כדי להאמין בפשטות. אז מה הדרך להגיע לאמונה פשוטה? מה הדרך? אנחנו רוצים ללמוד, שימו לב. כדי להאמין בפשטות צריך להיות קצת ענב. זהו, כותב רבי נתן, שמשים עצמו כעין, כאילו, אינו יודע כלל. אני לא מבין גדול, לא יודע. לכן הוא אינו עומד על דעתו כלל, ומקשר כולם להשם יתברך. למה? כי זה הקדוש ברוך הוא. לא מפעיל את השכל, השם יתברך. המרגלים פחדו, כותב הזוהר הקדוש, שהמרגלים פחדו שהם יפסידו את התפקיד שלהם בארץ ישראל. פה במדבר הם נשיאים גדולים, בארץ ישראל עכשיו, כל אחד איש תחת גפנו, תחת עינתו וזה, יפסידו את התפקיד שלהם. ולכן מה הם עשו? הם מעשו חשבונות רבים, ולא ידעו עד שבסוף כמה כולנו הפסדנו עד היום הזה. מה צריך לעשות? אומר רבי נתן, אם היו מבטלים עצמן באמת, והיו מסלקים דעתן, היו מתחזקים באמונה לבד. רק אם הם היו מבטלים את עצמם, כי ענווה ואמונה הם תלויים אחד בשני. תהיה ענו תאמין. אם אתה בעל גאווה, האמונה מסתלקת. תהיה בעל ענווה, ואז תקבל אמונה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, שהוא יתקן את הפגם של המרגלים. ועל ידי הקדושה של ארץ ישראל, הוא יגלה את מלכות השם בעולם. אומר רבי נתן, אף על פי כן אדיר במרום השם, והוא גומר ויגמור הכל לרצונו. ובעזרת השם, כשהמשיח יבוא, יבנה בית המקדש בניין עולם, ואז יתגלה אלוקותו לעיני כל, וכבודו יתברך יהיה מלא בכל הארץ כולה. ואז זה יהיה התיקון של חטא המרגלים, אומר הרב אליהו, ששבוע הבא זה היום הילולה שלו, אומר, התיקון של חטא המרגלים זה לראות טוב, פשוט לראות טוב. הם המרגלים, מה קרה איתם? כתוב שלמה נשמחה פרשת מרים לחטא המרגלים, הם ראו, היא דיברה על משה רבנו וחטפת הרעד, עכשיו אתם באים מדברים על ארץ ישראל? צריך לראות את הטוב, צריך לראות את הטוב. ברגע שאתה רואה את הטוב, אתה מכניס בעצמך אמונה.